היי גייז, מה קורה? האמת שמאז העדכון ההיריון האחרון שהעליתי, הרבה מבקשים עוד. האמת שאני קצת מופתעת שאתם רוצים עוד עדכוני היריון. חשבתי שנושא ההיריון כבר פחות יעניין אתכם בגלל שאני כבר... זה כאילו obvious. And we're back. בקיצור, חשבתי שעדכוני היריון זה משהו שכבר פחות יעניין אתכם. מסתבר שזה עדיין מאוד מעניין אתכם. אז בואו נדבר עוד פעם על זה שאני בהיריון. אז אני נמצאת עכשיו בשבוע 28 להיריון. זה מגניב, כי זה אומר שבאופן רשמי אני נכנסתי לשליש האחרון, לשליש השלישי של ההיריון הזה. זה השקר אם הייתי אומרת שזה עובר לי מהר. זה לא עובר לי מהר. ובסרטון הזה אני רוצה להתייחס למספר דברים. עשיתי לעצמי ממש רשימה גדולה, שאני לא אשכח שום דבר, כי אני כל הזמן שוכחת. אז קודם כל, כרגע התינוק או תינוקת נמצאים בגודל של כרובית פחות או יותר. יש כל האתרים האלה שאומרים כאילו באיזה גודל העובר. הרחם בערך בגודל של כדורסל, וכך אני באמת... מרגישה, אני אומרת לעידן כל הזמן, אני מרגישה שיש לי כדורסל בבטן, תראו. הנה הכדורסל שלי, כדורסל חמוד. תקשיבו, התגובה הכי נפוצה שקיבלתי בסרטון הקודם של העדכון הריון, זה שאנשים בטוחים בזה שאני בהריון עם תאומים. בטוחים בזה. אני חייבת להגיד לכם שאני לא בהריון עם תאומים. אני לא יודעת למה כולם חושבים שזה תאומים. הרבה רשמו לי שזה בגלל שכאילו אני התלוננתי על זה שהבטן יצאה נורא מוקדם באינסטגרם, או שהבטן נראית שונה הפעם. אני לא עם תאומים. בטן בעצם יצא מוקדם בגלל שזה גם הריון רביעי, וגם כי יש הפרש יחסית קטן בין הלידה של עמנואל להיריון הזה. אני בעצם נכנסתי להיריון כשעמנואל היה רק בין 9 חודשים. ולכן הבטן, כאילו הגוף עוד זוכר, אז הבטן יוצאת מוקדם יותר, וגם בגלל ששוב, כמו שאמרתי, זה הריון רביעי כבר. כאילו הכל כזה קורה יותר מוקדם כי הגוף עוד זוכר. כאילו יש לזה גם השלכות בריאותיות, שתכף אני מדבר על זה, אבל זה הסיבה שאולי אתם חושבים שאני עם תאומים. אני לא עם תאומים, אני לא כזאת גדולה גם. חייבת להגיד לכם שמבחינת כאילו השמנה והעלייה במשקל, זה כאילו די זה לשאר ההריונות שלי. כאילו פשוט המבנה גוף כבר קצת שונה, ואולי כאילו קצת יותר התרחבתי באגן, אבל מבחינת העלאת משקל, העלייה של משקל, אני כאילו מעלה פחות ממה שהעליתי, אני חושבת עם ליה ואריה אפילו. אני לא ממש, ממש מקפידה לשקול את עצמי כל יומיים, כאילו באובססיביות, אבל באופן כללי אני חושבת שהעליתי משהו כמו 9 קילו, שזה כאילו קצת הרבה, אבל זה לא כאילו הרבה בהגזמה, זה בסדר, אני חושבת סך הכל. כאילו אם אני אגיע בסוף ל-15 קילו או משהו כזה, או 16 קילו, זה יהיה כאילו ממש אחלה, כי בהריונות הקודמים שלי, כאילו עם ליה נגיד העליתי 25 קילו, כמעט 30 קילו או משהו, לא זוכרת בדיוק כמה, אבל הרבה, ועם אריה גם לא מעט, ועם אמנואל גם לא מעט, בוא נגיד את האמת. גם עוד משהו שסיפרתי לכם, ואני חושבת שלא כולם ראו או לא יודעת מה, כולם שואלים אותי, זה בן, זה בת, זה בן, זה בת. אני החלטתי באופן רשמי, זהו, אני לא מספרת אם זה בן או בת עד הלידה או אחרי הלידה, והרבה מכם חושבים שעליתם פה על משהו, אז אני חייבת להגיד שגם פרסמו במאקו, אני חושבת, שכאילו יש יורש העצר, אז הרבה הניחו שזה בן. סרטון שסיפרתי שאני בהיריון, שסיפרתי לחברה שלי אליה, אז אמרתי לה, את יש לך אחות, ואז יש לך אח, ואז יש לך עוד אחות, אז זה כאילו כמו שיהיה אצלנו. אז הרבה הניחו שזו בת, בגלל שאמרתי לה את זה. אני חייבת להגיד לכם שבשלב שבו סיפרתי לחברים שלי שאני בהיריון, אני בעצמי לא ידעתי אם זה בן או בת. אז זה לא באמת נכון. בסרטון של הסיור חדר של הבנות, אמרתי, אני אשים אותם בחדר ההוא, או משהו כזה, או אני אשים אותו עם עמנואל. אז הרבה הניחו שזה בן, אז סתם כאילו דיברתי בלשון זכר או נקבה. אם אתם שמים לב, אני כל הזמן פשוט עוברת בין זכר או נקבה, בגלל שאני לא רוצה שתחשבו משהו מסוים, אז זה נורא נורא מצחיק אותי שאתם כאילו, או, הנה היא אמרה זכר, אז זה בן, או, הנה היא אמרה נקבה, אז זו בת, אז לא. אני מספיק מתוחכמת כדי לגרום לכם להבין, כאילו, להיות מבולבלים. אז קיצור, אין לכם מושג, באמת שאין לכם מושג. קיצור, אם דיברנו על ההשלכות הבריאותיות בין זה שיש הפרש קטן בהיריון, אז בוא נדבר על זה. תמיד חסר לי ברזל, גם כשאני לא בהיריון, אני לא יודעת אם זה בגלל שאני לא ממש אוכלת בשר ועוף ודברים כאלה, או שפשוט הגוף שלי לא מייצר ברזל, ויש את הקטע שכאילו בהיריון, גם ככה הברזל קצת יורד, וצריך לקחת תוסף של ברזל לכולם שהם בעצם בהיריון. במהלך כל הריון היה לי אנמיה, אבל תמיד זה היה בסביבות ה-11-10 של המספר של ההמוגלובין,
שככה בעצם בודקים את זה, והפעם אני כבר ירדתי לתשע וחצי. רופא שלי התקשר אליי והוא אמר לי, אחרי שעשיתי את המסת סוכר, אז המסת סוכר יצא תקין, אז וואו, בינתיים אין לי סכרת הריון בהיריון הזה. לגבי ברזל, הוא התקשר אליי ממש ואמר לי, יש לך ברזל מאוד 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 נמוך, ואני צריך שתעלי לשלוש פעמים ביום כדורי ברזל. אז אני לוקחת כרגע שלוש פעמים ביום תוסף של ברזל, ואני משלבת בין סוגים שונים של ברזל, כי אני גם צריכה קצת לשמור על הבטן שלי, כי ברזל, אם אתם לא יודעים, ברזל זה סוג התוספים שעושים הרבה בלגנים בבטן, בעיקר עניינים של עצירות, וזה עושה נפיחות וכאבי בטן ולא נעים וממש לא כיף. אני כן יכולה להגיד שאני סובלת מזה קצת, אז אני ממש משתדלת כאילו לחפות מכל הכיוונים, אני שותה מלא מים, אני מנסה לאכול דברים עם הרבה סיבים, כאילו בשביל שאני לא יהיה לי את העצירויות האלה, אבל בכל זאת עדיין אני מרגישה שאני סובלת ואני מרגישה מאוד נפוחה ויש לי כאבי בטן, אז אני משלבת, אני לוקחת גם את הקומפורט בהפקה וגם כדור שפריפול שהוא יותר חזק, ואני פשוט משלבת בין סוגים. בנוסף לזה אני גם לוקחת תוסף להיריון, מולטי ויטמין של היריון, ששם יש כל מיני דברים אחרים שצריך בהיריון, וגם שם יש עוד ברזל. אני לוקחת הרבה ברזל, הרופא אמר לי שאם תוך חודש אני לא אצליח להעלות את הברזל שלי מתוספים, אז אני אצטרך להתחיל לקבל זריקה פעם בשבוע של ברזל. והסיבה לכך זה בגלל שאם מגיעים ללידה בחוסר מטורף של ברזל, אז צריך לקבל מנות דם וכאלה, וזה יכול להיות מאוד מסוכן ליולדת, פחות לתינוק, יותר ליולדת. אז אני ממש מנסה להיות על זה, אבל זה מבאס, כי זה כדור נורא נורא מבאס גם לקחת. עוד משהו שאני מרגישה בחודש האחרון, זה כאבים של לחץ ממש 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 נמוך באגן כאילו ברצפת האגן, וזה משהו שמאוד נפוץ בחודש תשיעי, נגיד שכבר יש הרבה משקל והתינוק ממש לוחץ שם. אז שאלתי את הרופא שלי על זה, למה זה קורה לי כל כך מוקדם הפעם, והוא אמר לי שזה בגלל שזה ההיריון הרביעי שלי, ובגלל שההפרש קטן, אז כאילו הרצפת האגן שלי עוד לא הצליח לחזור לעצמו, להתחזק והכל, ואופה, כאילו הרחם גדל ויש תינוק בפנים שלוחץ על זה. אז מה שאני שמה לב זה שאם אני עומדת הרבה זמן, נגיד בסופי שבוע שאנחנו מערכים אנשים, ואז יוצא שאני כל הזמן עומדת ושוטפת כלים, אז בסוף אני כאילו מגיעה עם ממש ממש כאבים נמוך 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 בתוך רצפת האגן. אז אני ממש משתדלת כמה שאני יכולה עכשיו כזה to take it easy, ואמרתי לידן, נראה לי שבשלושה חודשים הקרובים אם אנחנו נערך אנשים, אז אנחנו נפסיק כאילו לבשל, בשביל שאני לא אצטרך כל הזמן לעמוד במטבח ולסות ולסדר ולנקות וכל זה, אלא יותר נלך על הקטע של להזמין, כדי קצת להקל עליי, ואני משתדלת לא לעמוד באמת להרבה זמן, זה קשה לי, גם כשאני יושבת להרבה זמן, אני מתחילה להרגיש את הכאבים האלה, וגם אני כבר נכנסתי לשלב הזה, שאם אני שוכבת הרבה זמן, אז יש לי כאבים מסוג אחר, שזה כאבים של כאילו, אוי, כואב הגב, כואב הצד, כואב הזה. גם לגבי נגיד שינה, אני באופן רשמי בשבוע האחרון עברתי לישון עם קרית בין הרגליים וקרית מתחת לבטן לתמיכה. אני לא זוכרת את כל ההריונות הקודמים, האמת שזה כבר מתחיל להתבלגן לי בראש, אבל בוודאות עם ההריון של אמנואל עברתי לשלב הזה הרבה יותר מוקדם. אז דווקא מהבחינה הזו אני חושבת שאני בסדר. אני חושבת שזה שאני עשיתי ספורט במהלך כל ההריון עד עכשיו מאוד מאוד חיזק את הגוף שלי ועשה לי הרבה פחות כאבי גב. כן, בחודש האחרון אני הורדתי משמעותית את האימונים שלי בחדר כושר, גם בגלל שהרגשתי שאני מגיעה כבר לאימונים בלי הרבה כוח, והם פחות אפקטיביים מבחינת הכוח, כי אני פשוט מתאמצת הרבה פחות ומתעייפת נורא מהר, וגם האמת בגלל חוסר זמן, היה לי את החודש הכי מטורף ever, עם כל הצילומים לאשלי וחברים, עם הקורס שהעברתי לנערות שהיה מדהים, אבל שבוע שלם שלקח ממני את כל מהבוקר עד הערב, צילומי ולוגים שאתם שמים לב שאני עושה עכשיו בקשי סאמר, אבל אני הולכת להגיד את זה עכשיו באופן רשמי בערוץ הזה, אני לא הולכת לעמוד בוולוג כל יום במהלך בקשי סאמר, גם אני לא באמת מצליח, וגם אני לא רוצה להגיד לא בא לי, קצת לא בא לי, ואני אסביר למה עוד שנייה, אני אספר לכם על מה עובר עליי נפשית כאילו בהיריון הזה, אבל אני כן מעלה המון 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 ולוגים ואני מצלמת המון וכן מעלה יותר מבדרך כלל, פשוט אני לא חושבת שאני אעמוד בוולוג כל יום, אבל באמת החודש האחרון עשיתי כל כך הרבה דברים שאני מרגישה גם עייפה. בוא נדבר קצת על כאילו מה שקורה אצלי נפשי
בהיריון הזה. אז קודם כל, אם ההתחלה של ההיריון היה מלווה בשוק ובהרבה הרבה פחד של אימאלה, איך נעשה את זה, עוד ילד איך נעשה את זה, או ילדה, היום אני דווקא במקום אחר של ממש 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 בא לי תינוקי קטן, עוד פעם, אבל מאוד מאוד קשה לי פיזית עם אמנואל. הבנות הן אחלה ומהממות, וגם אמנואל מהמם ואחלה, אבל הבנות כבר די עצמאיות, ליה בת 5, אריה בת 3, אני יכולה לשים להם טלוויזיה, והן יכולות שעה כזה לשבת לראות טלוויזיה ולשחרר ממני. הן לא כל דבר רוצות פיזי, הן לא מבקשות כבר שאני ארים אותם. לעומת אמנואל, שהוא בן שנה ושלושה חודשים, והוא גדול, הוא כאילו אחוזון 100 באמת, אבל אחוזון 99, הוא ענק, והוא שוקל הרבה, והוא רק עכשיו ממש בשבוע האחרון התחיל ככה לקחת צעדים, הוא עוד לא בדיוק הולך, הוא עדיין רוצה על הידיים, הוא לא יודע לעלות ולרדת במדרגות בצורה בטיחותית, זאת אומרת שעם המדרגות שיש לי כאן בסלון אנחנו צריכים כל הזמן לשמור עליו. אז הוא בשלב הזה שהוא בן שנה שפותח כל ארון בבית ומוציא את הכל מהמקום, ופשוט נהיה לי קשה פיזית להיות איתו, קשה לי להרים אותו, קשה לי, הוא גם לא רוצה שירים אותו, הוא כל הזמן רוצה להסתובב ולרוץ, אין לי כוח כבר להתכופף אליו כל שנייה, להרים את הדברים שהוא מוציא, לרוץ אחריו כשהוא במקומות מסוכנים. פיזית אני מרגישה שכבר אין לי את הכוח הזה, ולכן ממש קשה לי להיות איתו לבד. ואני משתדלת בשעות אחר הצהריים, כשאנחנו כזה רק אנחנו, או שאני סוגרת את כולנו בתוך כזה חדר אחד בשביל שאני אוכל לשבת ולא לרדוף אחריו, או שאני מוציאה אותם נגיד לפארק או עושה איתם משהו, כי פשוט להיות איתם כאן בסלון לבד בבית מתיש אותי. אני מבקשת בחודש האחרון, אני שמה לב שאני מבקשת מעידן לחזור הביתה מוקדם בגלל שאני מותשת, ואני גם מגיעה לשלב הזה ביום, לשעה 4 ביום, כבר גמורה, ואני מרגישה לגמרי שאני צריכה שנץ. וכשיש לך עוד שלושה ילדים בבית, את לא יכולה לקחת שנץ ב4. אני זוכרת שכשהייתי בהיריון עם ליה, לגמרי הייתי לוקחת שנצים. מה שהרבה יותר קשה לי, גם פיזית וגם נפשית, זה שיש לי עוד שלושה ילדים בבית בהיריון הזה. ושאני מרגישה הרבה הרבה רגשות אשם, עם זה שאני לא יכולה באמת להיות עם אמנואל, ולעשות איתו את כל הדברים שהייתי רוצה לעשות, לשבת איתו על הרצפה ולעשות איתו פאזל, אני לא יכולה, אני פיזית לא יכולה, זה כואב לי, אני לא יכולה עם הבטן לשבת הרבה על הרצפה, נרדמות לי הרגליים, זה קשה, ואני לוקחת את זה גם קשה, כי כאילו אמנואל מגיע לו את כל מה שאני יכולה גם לתת לו, אז אני מרגישה עם זה קצת רע, אני יודעת שזה בא מהצד השני, זאת אומרת, עידן נותן לו הרבה ממה שאני לא יכולה לתת לו, אבל כן זה משהו שמשפיע עליי, ואני חושבת שזה חשוב לפתוח את זה, כי אני בטוחה שיש עוד אמהות כמוני, שהם גם בהיריון עכשיו, ויש להם עוד ילדים בבית, ואולי מרגישות עם זה גם קצת רע, ואני חושבת שזה בסדר, צריך לדבר על הדברים האלה, אנחנו לא מושלמות, ואנחנו עושות היום כל כך הרבה דברים במקביל עם זה, עבודה וקריירה, ומי שמבשלת את בישולים וניקיונות של הבית ועוד ילדים בבית, ואנחנו לא תמיד יכולים להתפנות ב-100% לכל ילד, ואנחנו חוות הרבה הרבה רגשות השם על זה, ואני לגמרי חווה את זה עכשיו, זה קצת מבאס, כאילו בא לי כבר ללדת, כי בהתחלה כשיש תינוק או תינוקת ממש ממש קטן, אז אפשר פשוט כאילו הם ישנים רוב היום, אפשר לשים אותם כזה בעגלה או בעריסה, ופיזית יהיה לי את הגוף שלי בחזרה לשבת על הרצפה ולעשות פאזל עם אמנואל ולשחק איתו במכוניות וכדור וכל הדברים שהוא רוצה. מהמקום הזה כאילו כבר בא לי ללדת. בהתחלה חשבתי הפוך, חשבתי כאילו וואו, אני לא רוצה ללדת עדיין כדי שאני אוכל עדיין להמשיך להיות עם הילדים שלי, אז היום אני מבינה הפוך, פיזית כבר נהיה לי קשה. הייתי מאוד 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 עייפה בתקופה בחודש האחרון, וזה כנראה היה בגלל החוסר בברזל. מצאתי את עצמי כל יום הולכת לישון ב8:30 בערב. מאז שהעליתי את כמות הברזל, אני מוצאת שאני כן יכולה למשוך יותר מאוחר במהלך היום, אני חושבת שזה קשור, וחזרתי ללכת לישון בשעות נורמליות, כמו 11 ולא 8, וזה נורא כיף, כי חזרתי כזה לראות סדרות עם עידן, וקצת לבלות עם עידן, כי הרגשתי שגם היה איזה חודש, שפשוט כל ערב היינו מרדימים את הילדים, והייתי אומרת לו, ביי, לילה טוב, וכאילו לא היינו ביחד, אז אנחנו קצת חזרנו גם קצת להיות ביחד, שזה מצחיק שזה קורה לי דווקא לקראת שליש אחרון ולא בשליש האמצעי, כי בדרך כלל בשליש האמצעי זה ככה שיש מלא אנרגיה, אבל כנראה שזה קשור לזה שהיה לי חוסר
מטורף בברזל, ופשוט עוד לא ידענו על זה. תנועות, אני מרגישה מלא מלא תנועות, כבר הגענו לשלב שהילדים או עידן, כולם יכולים לשים את היד על הבטן ולהרגיש את התנועות. אני מרגישה שהבעיטות כבר נהיו חזקות ממש, ממש מקפיצית כל הגוף, אני יכולה לישון ופתאום, או, זה מהיר אותי. אני יודעת שגם זה לאט לאט ירד, כי ככל שהבטן יותר גדולה, יש לה תינוק יותר מקום בתוך הבטן, ואז קצת פחות מרגישים את זה בעוצמה. נפיחות, אמרתי לכם, אני מרגישה נפיחות בבטן, בעיקר בגלל עניין כדורי הברזל, אבל גם בכל שאר הגוף, כנראה בגלל החום גם. אני הייתי צריכה באמת להוריד את הטבעות שלי, כי הן כבר לא עולות על האצבעות שלי. אני מרגישה את הנפיחות ברגליים. אני מנסה להיות עם נעלי ספורט ונעליים סגורים כמה שאני יכולה, כי אומרים שזה קצת יותר שומר את הרגל, שהיא לא תאבד את הצורה שלה ולא תתחיל להתנפח, אז אומרים שמומלץ להיות עם נעלי ספורט. וגם נגיד ורידים ברגליים, אז בכל להיריון יש לי עוד ורידים ועוד ורידים ועוד ורידים, והפעם בפעם הראשונה הורידים עברו את הברך שלי וכבר התחילו להתפשט לי ליריחיים, שזה נורא מבאס, כי אם זה היה כזה רק בשוקיים, עכשיו כבר זה כזה בכל מקום, ואני מתחילה כן לראות כזה סימני מתיחה על הבטן ועל הצד, על האגן, איפה שבהריונות הקודמים ממש לא היה לי. אז שוב, אני לא יודעת אם זה בגלל הגיל, האור שלי משתנה, או בגלל כמות ההריונות, אבל כן הגוף שלי מגיב קצת אחרת הפעם, שזה מעניין, שבאמת כל הריון הוא משהו אחר לגמרי. לא כזה האמנתי לזה עד עכשיו, כי עכשיו אני באמת חווה הריון אחר. אני יכולה להגיד לכם שמבחינת הריון, ההריון מרגיש לי קל לעומת הקודמים. זאת אומרת, אמרתי לכם, פחות כאבי גב, לא היו לי הקאות בכלל בהיריון הזה, הצרבות יש לי, אבל זה גם קצת נרגע בחודש, לא, בשבועיים האחרונים. הסוג אוכל שכאילו בא לי, נגיד, אם פעם, כאילו היה בא לי את זה ואת זה ואת זה, היום דווקא אולי קשור לחום, לא יודעת מה, כאילו לא בא לי לאכול, לא בא לי כלום, אני כאילו מרגישת כבדה, אז פשוט לא כזה אוכלת יותר מדי דברים מעבר לרגיל, אני אוכלת הכי רגיל שיש. הכל כזה מרגיש לי טפו טפו טפו, יחסית קל בינתיים, אבל שוב, אני רק נכנסת עכשיו לשליש האחרון, אז אני לא רוצה, I don't want to jinx it. ואם נסיים את הסרטון הזה שוב במשהו שכאילו עובר עליי מבחינת רגישות, אז אני חווה שני דברים ממש חזק בהיריון הזה. אחד זה עניין הרגישות, שנגיד אני וליה יושבות כאן ורואות את בת הים הקטנה, ובסוף אני והיא בוכות, כאילו, בוכות, אני בוכה, כי כאילו היא הייתה צריכה להיפרד מאבא שלה בסוף, כי היא קיבלה את מה שהיא רוצה, אין את זה happy ending, והיא יכולה להיות עם הפרינס צ'רמינג שלה, אבל היא נפרדת מאבא שלה, ואני בוכה, ואז היא כאילו עצובה וגם בוכה, ושתנו בוכות, כי כאילו אנחנו, אני הורמונלית, והיא כאילו פשוט ילדה רגישה ומהממת, ואני שמה לב שאני כאילו בוכה מדברים, אני ממש רגישה, אני נעלבת ממש בקלות, אני יותר רגישה הפעם, זה בוודאות. וגם עניין הנסטינג, ראיתי בתגובות שרשמו לי, ששמו לב שכל פעם שאני בהיריון אני עושה סרטונים שקשורים לסידור הבית ובישולים ודברים כאלה, זה לא סתם, זה באמת, יש בזה משהו הורמונלי אמיתי, שכשאישה בהיריון היא כאילו מכינה את עצמה להיות כזה אימאית, ופתאום נכנס בה איזשהו דחף לסדר, לנקות, לבשל, כל הדברים האלה שהם כביכול אימאים, וזה נכון הפעם, כאילו ממש נכון הפעם, אולי זה פחות עם עניין הבישולים, אבל עם עניין הסדר והניקיון בבית, ממש. אז נגיד היום אפילו אני מסיימת לצלם את הסרטון הזה, אני עולה למעלה את החדר משחקים, אני רוצה את כל הארון להוציא את הכל ולסדר את הכל מחדש. יצא לכם בטח לראות שאני עשיתי לא מעט סרטונים שקשורים לארגון וסדר בבית, לא סתם, זו תקופה כזאת שאני מרגישה שאני ממש כזה רוצה להכין את הבית שלי לקראת הילד או ילדה, וזה מצחיק, כי כאילו אני מרגישה את השינויים ההורמונליים האלה באמת קורים אצלי. חוץ מזה, אני חושבת שזה יהיה הכל להיום. אם יש לכם שאלות, אני אשמח שתשאלו אותי למטה בתגובות, אני יכולה לענות לכם בכיף. וזהו, שיהיה לכולם המשך יום נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye!